טוב, אנחנו רוצים לעסוק בחישוב דטרמיננטה לפי הגדרה. חישוב דט לפי הגדרה. אז, נגיד יש לנו דטרמיננטה הזאת. 1, 2, נגיד 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. עכשיו, אנחנו רוצים לחשב את הדטרמיננטה הזאת. דטרמיננטה מחשבים לפי שורה או עמודה, כאילו אני רוצה לעשות זה לפי הגדרה של המיינורים. לפי הגדרת מיינורים. אז, אני אבחר איזה שורה או עמודה שלפי אני מפתח, נגיד נבחר את השורה הראשונה. איך אני עושה את זה? נגיד בחר את השורה הראשונה, אז אני מסתכל על האיבר הראשון, ואני מכפיל אותו במיינור שלו. מה זה המיינור שלו? קח את האיבר הזה, תמחוק את כל האיברים בשורה ובעמודה שלו, תישאר עם קבוצה של איברים, הם המיינור שלו. תכפול את האיבר הזה במיינור שלו, תקבל 1 כפול דטרמיננטה של 5, 6, 8, 9. יפה, זה האיבר הראשון בשורה שלפי אני מפתח, שזאת השורה הראשונה, כי ככה בחרתי. שוב, יכולתי לבחור גם שורה שנייה שלישית, או עמודה ראשונה שנייה שלישית. האיבר הבא בשורה שלפי אני מפתח זה 2. מה המיינור של 2? מוחק את האיברים, שוב, זה הרעיון, מוחק את האיברים בשורה ובעמודה של האיבר הזה, המיינור שלו זה האיברים שנשארו, 4, 6, 7 ו-9. יפה, מינוס. עכשיו זה ילך פלוס מינוס, פלוס מינוס. 2 כפול המיינור שלו. 4, 6, 7, 9. עכשיו, נמשיך את זה. אני אתפתח לפי השורה הראשונה, האיבר הבא שלי 3. ניקח את המיינור שלו, נמחוק את האיברים בשורה ובעמודה שלו, נשאר לי 4, 5, 7, 8. 4, 5, 7, 8, אז עלינו פה מינוס, עכשיו יהיה פלוס 3, כי זה האיבר שלי, כפול המיינור שלו. מחקנו עמודה, שורה, נשארנו עם 4, 5, 7, 8. 4, 5, 7, 8 ועכשיו זה רקורסיבי, כלומר זה ממשיך את עצמו. עכשיו כדי לחשב את החלק הזה אני שוב פעם עושה את אותו רעיון. אני רוצה לחשב את הדטרמיננטה הזאת. איך אני מחשב את הדטרמיננטה הזאת? נגיד אני אבחר שורה לפתח לפיה. נגיד נפתח לפי שורה שנייה דווקא, רק כדי לתרגול הפעם. יכולתי לפתח שוב לפי שורה ראשונה או לפי עמודה ראשונה או שנייה. אז אני רוצה לחשב עכשיו באופן ספציפי 1 כפול 5, 6, 8, 9. נפתח לפי שורה שנייה, זאת אומרת, ניקח את האיבר הזה, נמחוק את כל האיברים בעמודה ובשורה שלו, המיינור שלו זה 6, אז יהיה 1, שזה זה, כפול 8 האיבר, כפול 6, שזה המיינור שלו. פחות, האיבר הבא בשורה לפי אני מפתח זה 9, נמחוק את כל האיברים בעמודה ובשורה, המיינור שלו 5, אז 9, כפול דטרמיננטה של 5. עכשיו, דטרמיננטה של מספר קבוע זה אותו מספר, מה שנשאר לי פה זה 1 כפול 8 כפול 6 מינוס 9 מינוס 9 כפול 5, שזה יצא לי 8 כפול 6 זה 48, 9 כפול 5 זה 45, וזה התוצאה של הדבר הזה. עכשיו אנחנו צריכים לחשב אותו דבר לדבר הזה, אותו דבר לדבר הזה, התוצאה שיהיה מספר ספציפי, זה יהיה התשובה לדטרמיננטה של המטריצה שהגדרנו A. וזה היה חישוב דטרמיננטה לפי הגדרה של מיינורים. אני מקווה שזה היה ברור. שוב, יש לנו מטריצה, בוחרים שורה או עמודה לפי המפתחים, לכל איבר מוחקים את העמודה שלו ואת השורה שלו, נשאר לנו המיינור, מכפילים את האיבר במיינור שלו, וסוכמים את כל הקבוצות האלה שעשינו לפי השורה שלפיה פיתחנו. אני מקווה שזה היה ברור. זהו.